להמשיך להכביר. אני רק אספר שהדבר הזה קורה עם כל הקשיים שנערמים בדרך, ונערמים קשיים. אז אנחנו מופיעים לא מעט, בעיקר באירופה אומנם, אבל במרץ הקרוב אנחנו מגיעים לסיבוב בארצות הברית, ביוני אחר כך לאירופה, אם אתם רוצים להזמין מקומות. ואני רוצה להשאיר לכם שיר מתוך הפרויקט. כל השירים מתוך הפרויקט הזה נכתבו ביחד. זו פעם ראשונה שאני כותבת שיר ביחד עם בן אדם אחר, לא כל שכן הוא פלסטיני וירדני ונורווגי. השיר הזה נכתב בשיתוף שני קולגות שלי, אחד ירדני, זמר מאוד מאוד מפורסם, ואחד נורווגי, גם חבר בדקה מאוד מצליחה. והשיר הזה נקרא Miracles, הוא מדבר על ניסים יומיומיים.